הפקולטה הבאה שתהיה איתנו היא, לא, פקולטה זה הפקולטה לתעשייה, הנדסת תעשייה וניהול, יהיה איתנו פרופסור אבי גל מהפקולטה להנדסת תעשייה וניהול, שידבר איתנו על המסלול להנדסת נתונים ומידע. אבי, האם אתה איתנו? כן. הנה אבי איתנו, בכלל בלייק וואנאקה, איפה אתה נמצא אבי? איפשהו בצפון צ'כיה. צפון צ'כיה? אני רואה איזה מקום פסטורלי בקנדה, אבל בסדר. כל יום אני בוחר לי מקום אחר. בימים אלו, זה מה שנשאר. כן. מצוין, אז הבמה כולה שלך, אנחנו נתנו הקדמה להנדסת נתונים ומידע, מסלול בפקולטה להנדסת תעשייה וניהול. בבקשה, אבי. תודה רבה. אני מנסה למצוא את המסך הנכון לחלוק. מצוין. אוקיי, שלום לכולם. שמי אביגדור גל. אני חבר סגל בטכניון בפקולטה להנדסת תעשייה וניהול. אני חוקר, התחום מחקר שלי הוא ניהול מידע בתנאי ודאות, ואני גם המנהל האקדמי של תוכנית לימודים לתואר ראשון בהנדסת נתונים ומידע. מדובר על תוכנית צעירה שמתאימה לדיסציפלינה צעירה. למעשה אנחנו מתחילים בשנה הבאה את המחזור החמישי של התוכנית. מדובר על תואר שבאנגלית אפשר להתייחס אליו כאל Data Science. אני בטוח שאתם שמעתם כבר את המונח הזה, אבל לא ממש סגורים על מה זה. אז זאת המטרה שלי בעצם במפגש הזה. אנחנו יודעים שבעולם חושבים באמת מחשבות טובות על הנושא של Data Science, קוראים לזה the sexiest job of the 21st century, או the new oil. אם תראו את הפרסום, מה שכתוב למטה, tell your kids to be data scientists, not doctors, בקונוטציה של היום, אולי כדאי להיות גם דוקטור שהוא גם data scientist. עכשיו, בעיקרון, כאשר אנחנו מדברים על דאטה, דאטה זה בסופו של דבר סיפור. ואני רוצה לחלוק איתכם את הסיפור הספציפי שלי. והסיפור הספציפי שלי בעצם מגיע מעולם התחבורה החכמה. ואנחנו, אני אתחיל, אני פשוט אתחיל בסיפור, אנחנו בעצם נמצאים בעולם של ביג דאטה. זה מונח שאני מניח שכולם כבר שמעו. כאשר אנחנו מדברים על ביג דאטה, אנחנו בעצם מדברים על מה שאתם רואים פה, למשל מיליארדי שאילתות ביום בגוגל, נטפליקס עם כמויות יוזרים הולכות וגדלות, במיוחד בסיטואציה הנוכחית, זום שמנהל כמויות גדולות של מידע, ותודה רבה על כך שהוא מנהל את זה, וכן הלאה. הסיפור שלי הוא בעצם סיפור של העיר דבלין, והתחבורה החכמה בעיר דבלין. אני השתתפתי בשני פרויקטים אירופאים, שבעצם בחנו היבטים שונים של ניתוח נתונים שמגיע מהעיר דבלין, ובפרט מאוטובוסים בעיר דבלין. מה שאנחנו רואים פה זה מסלול של קו אוטובוס אחד, 46A, שמתחיל אי שם בפריפריה, בסאברבס, עובר דרך כביש ראשי, מגיע למרכז העיר ויוצא החוצה. במסלול הזה אנחנו מנסים לנתח שאלות מעניינות, כמו שאלות שנניח חברה כמו מוביט מנסה לפתור, מתי אוטובוסים יגיעו, כמה זמן אנחנו נבלה בכבישים, וכן הלאה. עכשיו, תדמיינו לכם את הסיטואציה הבאה, זו סיטואציה אמיתית שקרתה, בכביש מהיר שעוקף את דבלין, עלתה מסעית קש באש. אתם בטח יצא לכם להיתקע בסביבה של תאונת דרכים בכביש מהיר, בדרך כלל סוגרים את הכביש, קיימת האטה בתנועה עד שמפנים את הרכב, אחר כך מתחילים לעבוד לאט לאט. גם האנשים מהצד השני בעצם מתעכבים בשביל לראות מה קורה שם ולהעלות תמונות בטוויטר, אגב זו תמונה מהטוויטר שעלתה לגבי אותה מסעית. המידע שמגיע מכל רחבי העיר, מגיע בסופו של דבר למרכז בקרה, אנחנו לא רואים את המרכז פה, אנחנו רואים את חדר הישיבות ליד, כאשר מרכז הבקרה יש באוסף רב של מסכים שמתארים את
התחבורה, את מצב התחבורה בעיר בכל רגע נתון. בדבלין יש להם אפילו תחנת רדיו בתוך מרכז הבקרה, ומתחנת הרדיו מדווחים בשעות אומס לגבי התחבורה בעיר. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה תיאור גרפי של מצב אומס התנועה בעיר, כאשר הציר הזה, ציר ה-X, מראה לנו את הזמן ביום, וציר ה-Y נותן לנו איזשהו מדד על אומס, כאשר ככל שהאומס יותר גבוה, כך גם הנקודות מגיעות יותר למעלה. מה שאנחנו רואים כאן בעיגול אדום זה בעצם אומס טיפוסי בשעות אחר הצהריים, אנשים יוצאים מהעבודה, לחזור הביתה, בין 4 ל-8 יש לנו עלייה באומס וירידה חזרה. מה שאנחנו רואים כאן זה עלייה מפתיעה בכמות התנועה באותו יום שבו בבוקר עלתה המסעית באש. אני שואל את השאלה, למה מסעית שעולה באש בכביש חיצוני לדבלין גורמת לכזה שינוי בתנועה? והתשובה היא פסיכולוגיה. אנשים נוסעים בכביש המהיר, נתקעים בפקק בבוקר, למרות שאנחנו כולנו יודעים שבעצם התנועה תסתדר עד שעות אחרי הצהריים, אנחנו עושים לעצמנו כבר תוכניות חלופיות, ובתוכנית החלופית אנחנו מתכננים לעבור אולי דרך העיר. עכשיו, מה שהעיר דבלין בעצם צריכה זה מנגנון שידע לחזות מראש תקלות מהסוג הזה, ולנסות לתקן אותם. למשל, על ידי מניעת כניסת מסעיות לעיר, או על ידי העלאת המחיר בנתיב המהיר, וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו ראינו שני היבטים כרגע של ביג דאטה, שזה הכמות והמהירות של זרימת הנתונים. אני רוצה לדבר קצת על הנושא של מקוון, הוא נושא קרוב לליבי, זה נושא המחקר שלי. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה ציור של מגדל בבל. והמצב שאנחנו נמצאים בו כאשר אנחנו באים לעבוד עם פרויקט של נתונים, הוא מצב שאנחנו מקבלים נתונים ממקורות רבים ושונים. אנחנו יכולים לקבל נתונים לא רק מאוטובוסים, אלא גם נתונים ממצלמות שממוקמות בצמתים, וגם נתונים שמגיעים מטוויטים של אנשים שמסתובבים בעיר. ואנחנו אמורים לשלב את כל הנתונים האלה ביחד ולייצר מהם משהו שעושה היגיון. וזה מביא אותי לנושא הבא, שזה הנושא של אמינות. אתם בטח שמעתם על פייק ניוז, אבל אנחנו אפילו מדברים על אמינות רק במובן של עולם של אי-ודאות, כאשר אנחנו נמצאים בסיטואציה גדולה קבועה של אי-ודאות, אנחנו נוטים לקבל החלטות שהן לאו דווקא החלטות הנכונות. אז המטרה שלנו היא להסתכל על פריטי מידע ולהחליט עד כמה הם אמינים או לא. אני אתן לכם פה דוגמה. זו דוגמה של טוויט שנשלח על ידי מישהו בדבלין, שמתייחס לאיזשהו אירוע תחבורתי בעיר. הוא אומר את הדבר הבא, I believe from live drive, all the cars are somewhere north of the port tunnel. אז את הטקסט אני מבין, אבל בשביל לנסות ולתת לו איזשהו מדד של אמינות, אני צריך לבחון כמה דברים. קודם כל, live drive, זו תחנת הרדיו שממוקמת במרכז הבקרה, שדיברתי עליה קודם. מי שאלה את הטוויט אומר, I believe from live drive, כלומר מדובר פה על עדות שמיעה, ולא על מישהו שנמצא ונוכח פיזית במקום, ולכן אנחנו לא בטוח שאנחנו נרצה לשים דגש רב על הסיפור הזה. מעבר לזה, שימו לב לדבר הבא, הבן אדם אומר, I believe. עכשיו, זה מעניין כי יש פה גם היבט תרבותי. אנחנו מדברים על דבלין באירלנד, שהיא בעצם מבחינת האופי של האנשים הם דומים לבריטים, למרות שהם לא אוהבים שאומרים להם את זה. וכאשר בריטי או אירי אומר I believe, מדובר על טענה די חזקה. לעומת זאת, אם אני הייתי מעלה טוויט שאומר נראה לי ש, אתם הייתם שולחים אותי לרחוב לבדוק שזה באמת נכון, לפני שאתם תאמינו למשהו שאני אומר. אז הניתוח הזה של שפה טבעית בתוך טוויטים בהקשר של תחבורה, הופך להיות מאוד מעניין. אז עד כאן בעצם מה אנחנו ראינו? ראינו את ארבעת האלמנטים החשובים של ביג דאטה, הגודל, המהירות, החיבוריות והאמינות של הנתונים. עכשיו, את כל זה, בעצם אנחנו היינו רוצים לשלב בתוך מה שאנחנו קוראים לו מחזור החיים של הנתונים. זה מחזור חיים שאפשר לחשוב עליו כארבעה שלבים, אנחנו מתחילים מאיסוף הנתונים, עוברים לניהול שלהם, דרך הניתוח ובסופו של דבר הצגת הנתונים. כל פרויקט נתונים באשר הוא עובר את המחזור הזה, אוקיי? עכשיו, הבוגרים של התוכנית הזאת, שהשנה יש לנו את המחזור הראשון שמסיים,
הם סטודנטים שיודעים לקבל מסה גדולה של נתונים ולעבור איתה את כל מחזור החיים עד כדי הצגה משמעותית של הנתונים. איך אני יודע את זה? כי הם הוכיחו לנו את זה. במחזור האחרון, בסמסטר חורף, הם קיבלו מעבדה עם נתונים של דבלין, והראו לנו תוצאות מעניינות שאנחנו בעצם לא חשבנו עליהן אפילו מראש. פה אנחנו רואים את הל וריאן, שהוא ה-Chief Economist של גוגל, שאמר את הדבר הבא. היכולת שלנו לקחת נתונים, להבין אותם, לאבד אותם, להוציא מהם ערך, להציג אותם לאנשים ולדברר אותם, הולכים להיות הסקיל הכי חשוב בעשורים הקרובים. והסקיל הזה זה הסקיל של הדאטה סיינטיסט. או אפשר לומר את זה גם אחרת. אם דאטה הוא ה-new science וביג דאטה זו התשובה, אנחנו צריכים לדעת לשאול את השאלות הנכונות, וזה מה שאנחנו מתיימרים בעצם להכשיר אתכם בתוכנית הזאת. עכשיו, כדי להבין איפה התוכנית הזאת נמצאת ולהבין איך אנחנו בוחרים תואר, תנו לי לחזור קצת אחורה לעולם המחשוב. עולם המחשוב הדיגיטלי התחיל פחות או יותר בשנות ה-40 וה-50 למאה הקודמת, כאשר הוא היה עולם של חומרה. למעשה כל מה שנעשה בעולם המחשוב נעשה על ידי אלמנטים של חומרה שתקשרו ביניהם. המקום הטוב ביותר ללמוד אלמנטים כאלה בדרך כלל נחשב הנדסת חשמל. בשנות ה-50 וה-60 התחילו לראות מעל החומרה אלמנט די דק של תוכנה, שנקרא מערכת הפעלה. מערכת ההפעלה אפשרה לתת פקודות לחומרה בצורה שהיא מאוד low level. בשנות ה-60 עד שנות ה-80 בעצם ההיבט של התוכנה הפך להיות הרבה יותר מסיבי, כאשר ה-SE מייצג פה software engineering, היכולת של בעצם לבנות מערכות גדולות של תוכנה מעל חומרה קיימת. מקום טוב ללמוד software engineering זה למשל מדעי המחשב או הנדסת מערכות מידע בפקולטה להנדסת תעשייה בדיוק. בשנות ה-80 וה-90 הנתונים התחילו לצוץ. כלומר, לא היו, גם קודם היו נתונים, אבל הם בדרך כלל היו מין סייד אפקט של התוכנה או של החומרה שיצרה אותם, ולמעשה בהרבה מקרים גם לא שמרו אותם. בשנות ה-80 וה-90 התחילה מגמה של לצבור נתונים ולנסות להבין מה הנתונים האלה אומרים. המגמה הזאת גדלה משמעותית בשנות ה-90 עם התפשטות האינטרנט וה-WWW, World Wide Web, כאשר באותו זמן בעצם התחילו הניצנים הראשונים של מה שהיום אנחנו יודעים לקרוא Data Science, או לקרוא לזה Data Science Engineering. היכולת שלנו בעצם להסתכל על הנתונים בנפרד מהתוכנה ומהחומרה. ולפני 4 שנים, בשעה טובה, הטכניון היה הראשון בארץ לפתוח תוכנית של תואר ראשון במדעי הנתונים, הנדסת נתונים ומידע. התואר הזה הוא היה תואר חריג בכל קנה מידה, גם בעולם. היום כבר יש יותר תארים ראשונים בעולם, ורוב המקרים נטו לחשוב על דאטה סיינס כעל תואר לדוקטורט או תואר למאסטר, ואנחנו בעצם הבאנו אותו לרמה של הנדסה שניתן להכשיר איתה סטודנטים בתואר ראשון. אז בואו נדבר קצת על איך בעצם לבחור תואר, באופן כללי. אז קודם כל, כאשר אתם באים לבחון את הנושא שאהוב עליכם בתואר מסוים, שווה להסתכל על הכמות ועל האיכות. האיכות, כמובן שהטכניון אין מה לדבר, הוא המקום הטוב ביותר בארץ ללמוד בו. מבחינת הכמות, שווה לכם להסתכל על הקורסים שניתנים בכל פקולטה ופקולטה, ולראות כמה מתוך הקורסים בתוכנית בעצם מכוונים לנושא שאותו אתם אוהבים. אם נניח אתם נמצאים פה ומה שאתם נראה לכם שאתם רוצים לעשות זה לעבוד עם נתונים, צריך להסתכל על תוכנית הלימודים, ותכף אנחנו נעבור עליה בקצרה, ולראות איזה היקף של התוכנית בעצם מדבר על מה שאתם הייתם רוצים לדעת. עכשיו, מדובר בתואר בהנדסה, ולכן ברור שהוא תואר מתמטי. אנחנו נדרשים, דורשים מהסטודנטים שלנו מתמטיקה ברמה כמעט הכי גבוהה בטכניון. הרמה הכי גבוהה כמובן שמורה למתמטיקאים, הרמה הבאה אחריה שמורה למי שלומד הנדסת נתונים ומידע, או מדעי המחשב, או הנדסת חשמל.
מצד שני, מדובר על תואר הייטקי. הוות"ת והמל"ג, שהם בעצם הרגולטורים של ההשכלה הגבוהה, קבעו שיש מספר תארים שנחשבים תארים הייטקיים, הנדסה נתונים ומידע כמובן כלול בהם. זה אומר שיש הרבה מחשוב, יש הרבה תכנות, אתם לומדים פייתון, אתם תגיעו לקורס שלי, אתם תלמדו גם כלים של ביג דאטה, כמו ספארק וספארק סטרימינג, ואתם תעבדו עם זה, אתם למעשה תעבדו על תוכנות שמדברות עם נתונים כבר מהסמסטר השני למדינים. עכשיו, אנחנו מדברים בעצם על תואר בנתונים, תואר בדאטה, ולכן אי אפשר להבין את הנתונים בעולם של היום בלי להבין סטטיסטיקה ולמידת מכונה לעומק. שימו לב שבתואר הזה יש 4 קורסים, קורסי חובה, שמדברים על סטטיסטיקה ולמידת מכונה. בנוסף, אנחנו מציעים עושר רב של קורסי נתונים, זאת אומרת, קורסים שיש בהם פרויקטים שעובדים עם הרבה נתונים, כך שבסופו של יום אתם תגיעו אל התעשייה או לתואר השני, כאשר אתם כבר יודעים לעבוד עם נתונים מההתחלה ועד הסוף. בריאיון שנתתי לפני שנה בערך לאחד העיתונים, הפרייז שהם הכי אהבו מכל מה שאני סיפרתי להם, זה שאנחנו מכשירים מהנדסים בלי פחד. למה בלי פחד? כי כשמהנדס בוגר הנדסה נתונים ומידע יגיע למקום העבודה ויקבל כמות מאוד גדולה של נתונים, הוא ידע מאיפה להתחיל. הוא לא יפחד מהנתונים. הוא ידע לייצר את הסיפור מתוך הנתונים שהוא מקבל. אז בואו נסתכל קצת. הנדסה נתונים ומידע יש בה בעצם אוסף של תחומים. חלק מהתחומים אמורים להיראות מוכרים וסבירים, כמו מדעי המחשב ותכנות, למידת מכונה ובינה מלאכותית, סטטיסטיקה, ובנוסף יש תחומים שהם לא פחות חשובים כמו חקר ביצועים לאופטימיזציה, הנושא של כלכלה התנהגותית, איך אנשים מתנהגים כאשר הם מספקים מידע ומקבלים מידע, הנושא של תורת המספקים, וגם אקספרטיז בתחומים מסוימים, תחומים של טקסט, תחומים של סנסורים, תחומים של מדיה סוציאלית וכן הלאה. כפי שאמרתי, הטכניון הוא מקום מאוד מכובד, הכי מכובד הייתי אומר. יש לנו כאן במקרה אחד מהדברים שאנחנו רואים בעיתונים, שהטכניון מדורג במקום ה-25 ברשימת המוסדות האקדמיים המובילים בעולם בתחום הבינה המלאכותית. אנחנו תכף נפרוט את זה לפרטים. אז בעצם לקחנו את תחומי מחקר השונים האלה שמזינים את הדיסציפלינה של מדעי הנתונים, ומה שעשיתי פה, מקמתי ליחד איתם את החוקרים מתוך הפקולטה שעוסקים בכל אחד מהתחומים האלה. דרך נוספת להסתכל על העושר הרב שהפקולטה מציעה לתוכנית, זה דרך איזושהי מערכת דירוג שנקראת CS Rankings, ואתם מוזמנים להסתכל עליה, כאשר הדירוג הזה בעצם מראה איפה הטכניון ממוקם יחסית לאוניברסיטאות אחרות, בתחומים שונים של מדעי המחשב בגדול, כולל התחומים של בינה מלאכותית, למידת מכונה, עיבוד שפה טבעית ויחזור מידע, והנושא של חישוביות וכלכלה. הטכניון אגב מדורג במקום הראשון באירופה בכל מה שקורה, למדעי הנתונים, לפני אוניברסיטאות ידועות כמו ETH בשוויץ. ובעצם מה שאתם רואים פה, תחת כל אחד מהנושאים, אתם יכולים לראות את חברי הסגל המובילים, שבעצם מפרסמים הכי הרבה במקומות טובים בתחומים האלה. עכשיו, מה שאני עשיתי פה, בסך הכל סימנתי בקו, ליד כל אחד מחברי הסגל שיושבים בפקולטה להנדסת תעשייה וניהול, והם אלה שבעצם ילמדו אתכם את המקצועות השונים. כך למשל בבינה מלאכותית, רשף מאיר ילמד אתכם קורס במסחר אלקטרוני, כך למשל רועי רייכרד בתחום של עיבוד שפה טבעית ילמד קורס בעיבוד שפה טבעית, משה טננולס ילמד אתכם קורסי בחירה רבים בתחומים של AI ושל כלכלה וחישוביות, וכן הלאה וכן הלאה. העיקרון שמנחה אותנו, כמו תוכניות רבות בטכניון,
זה הבנה עמוקה של מודלים תיאורטיים. זה לא חוכמה לתת לכם כלים תכנותיים ללכת ולעבוד איתם. כי יש מצב שעד שאתם תגמרו את התואר, הכלי שלימדנו כבר לא יהיה רלוונטי. המודל, הוא מבוסס תיאורטית, הוא תמיד יישאר רלוונטי. ולכן אנחנו בעצם לוקחים את הנושאים הרלוונטיים ומלמדים בכל אחד את המידול הטוב ביותר שאנחנו יכולים לתת. מעבר לכך, יש לנו תמיכה במערכים של ענן של מייקרוסופט, הקורסים שלנו מבוססי ענן, קורסי הדאטה מהיום הראשון. יש לנו נושא של מעבדות סמסטריאליות שכבר דיברתי עליהן. בסמסטר הראשון אתם תזכו לשמוע מרצים בכירים מהאקדמיה ומהתעשייה במה שאנחנו קוראים לו דאטה קלאב, סדנאות העשרה בקיץ, כולל הקטונים, התמחויות קיץ בחברות וכן הלאה. כאן יש לנו בעצם פירוט של תוכנית הלימודים, זה מופיע בקטלוג, צריך להסתכל על זה מלמטה כלפי מעלה, כאשר מתחילים מהבסיס ולאט לאט עולים עד שמגיעים לסמסטרים האחרונים. אני רוצה לנצל את הכמה דקות האחרונות שנותרו לי כדי לדבר קצת על מיתוסים. יכול להיות ששכנעתי אתכם שהתוכנית הזאת היא טובה, ויכול להיות שאתם תבואו ותדברו אחרי זה עם אנשים מבחוץ, ויגידו לכם אוסף של דברים. דברים שאנחנו שמענו, זה למשל, מספיק בשבילי להפוך למהנדס נתונים ומידע, אם אני אעשה תואר ראשון במתמטיקה, או סטטיסטיקה, או מדעי המחשב, וכך כמה קורסי בחירה בנתונים ומידע. או אני אעשה תואר ראשון במתמטיקה, סטטיסטיקה, מדעי המחשב, ואני אעשה תואר שני במדעי הנתונים והמידע. יש גם כאלה שיגידו, הנדסת נתונים ומידע הוא ספציפי מדי, ומדעי המחשב הוא תחום כללי. ובכן, זאת לא בדיוק, זה לחלוטין לא המצב. תחשבו על הנדסת נתונים, על אוסף של קורסים שסובב מסביב לנתונים, באותו אופן שקורסים במדעי המחשב סובבים הרבה מסביב לתכנות. כמובן, אנחנו נותנים את המתמטיקה ואת התיאוריה, אבל בסופו של דבר, כל סמסטר חושף אתכם לעוד שניים, שלושה קורסים שבהם אתם עובדים עם נתונים. ואם נתונים זה מה שעושה לכם את זה, זה המקום שבו הייתם רוצים להיות. קצת קוריוז, מה ההבדל בין נניח הנדסת נתונים ומידע מצד אחד, לבין הנדסת מערכות מידע ומדעי המחשב מצד שני, קצת כדי לקבל את ההבנה. אז אם אני changing random stuff until your program works, אז אני בעצם עושה hacking, וזה bad coding. אם אני עושה את זה עם machine learning, אז אני כבר הופך להיות, אומר שזה מהיר, ומקבל פי ארבע מהמשכורת. כמובן שזה בצחוק, אבל אם כבר מדברים על משכורת והצעות עבודה, אני רק רוצה לשים פה הצעת עבודה אחת שמצאנו לא מזמן באחת המערכות. מחפשים סטודנטים במסלול החדש של הנדסת נתונים ומידע, ממוצע די גבוה, בוא נאמר שקצת הגזימו אולי באמזון, אבל זה מה שאנחנו הולכים לראות בשנים הקרובות, ואנחנו כבר בעצם חווים את זה. הצורך במהנדסי נתונים רק הולך וגדל. איפה אתם תמצאו את עצמכם? בנוסף לחברות הייטק, אתם יכולים למצוא את עצמכם בכל אחת מהתעשיות האלה, כאשר כל אחת מהן בעצם מקבלת נופח חדש. אז נניח ככה הייתה נראית תעשיית הפיננסים בעבר, היום היא נעשית כמובן אונליין, ככה נראית הרפואה, והיום היא רפואה דיגיטלית. למשל, כל הנושא של קניות היום עובר לאונליין, וגם תעשיות קלאסיות, עד כדי תעשיית החלב שעוברת להיות ממוחשבת לחלוטין. אז למעשה, בזה אני מסיים את המצגת. אני קודם כל רוצה להודות לכם, ויש לנו כמה דקות לשאלות, במידה ויש. סנת, את במיוט, וזה אחד המשפטים בקלאסי. צודק, צודק, צודק. תודה רבה, זה היה מעניין מאוד. ענית על רוב השאלות שנשאלו כאן, אבל אולי תחדד את העניין, את ההתייחסות של המעסיקים לתואר. לאיזה תפקידים יעדיפו מישהו שלמד הנדסת נתונים על פני מי שלמד מדעי המחשב? אוקיי. אז היום... או מערכות מידע כמובן. כמובן. היום הנושא של, של הנדסת נתונים בתוך התעשייה תופס תאוצה. אז הדוגמה הראשונה שאנחנו ראינו מחברות ההייטק, חברות ההייטק היום מבינות שעל מנת
לקבל מהנדס שיבין היטב מה הוא עושה עם הנתונים, ולא רק ישלוף תוכנה כזו או אחרת או ספרייה כזו או אחרת מפייתון, חשוב להבין את הנתונים לעומק. ולכן מדעני הנתונים ומהנדסי הנתונים הם אלמנט מאוד חשוב היום במערכות. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת באה מהצבא. ב-8200 אנחנו נמצאים איתם בקשר מאוד טוב ומחכים בקוצר רוח לעתודאים שיגיעו. הסיבה העיקרית היא של-8200 מגיעים הרבה אנשים טובים, חלקם עם תואר, חלקם בלי תואר. עקומת הלמידה של להבין איך לעבוד עם נתונים וכמות הטעויות שאתה עושה בדרך היא כזאת, שהצבא עם הקורסים שלו כיום לא יודע להכשיר אותם בצורה הנכונה, וזה הצבא אומר, לא אנחנו אומרים, ולכן הם בונים עלינו שאנחנו בעצם נספק להם את הסחורה. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, רציתי להבין מהאקתון, להבין מהאקתון שהיה הראה לפני כמה שנים, שבו בעצם צוות שזכה, כלל מהנדס חשמל, מדען מחשב, ומהנדס נתונים. מה שהם עשו, הם בנו מערכת שמזהה כשני אנשים שנפגשים אחד עם השני בכנס, ואז יכולים להעביר פרטי מידע מאחד לשני. הם בנו צמיד, והצמיד הזה בעצם שימש לזהות האם שני אנשים נפגשים. הרעיון היה רעיון נורא נחמד. איך בעצם אתה יודע שבין שני אנשים נפגשים ולא עוברים אחד ליד השני? זה הכל קשור לתנועות היד. כאשר הידיים לא מסונכרנות, בעצם האנשים רק עוברים אחד ליד השני. כששני אנשים לוחצים יד, תנועת היד שלהם הופכת להיות מסונכרנת. אני אזכיר שהיום לא לוחצים ידיים. אבל בוא נאמר שבזמנים אחרים כן. היה צורך באלמנטים של חומרה, היה צורך באלמנטים של תוכנה, והיה צריך באלמנטים של עיבוד הנתונים. צוותים כאלה הם צוותים מנצחים היום. ולכן אנחנו בעצם צריכים את שלושת המומחיות האלה ביחד באותו ארגון, על מנת לספק עבודה טובה ועם נתונים. תודה רבה, אבי.